חזרתם אלינו בדיוק בזמן לשמוע את סיפורה המדהים של רותי ריכטר, שלפני כ7 שנים חלתה בסרטן השד, וביום בו החלה את תהליך הכימותרפיה, היא ליוותה את ביתה ללשכת הגיוס. בהמשך הבת התגייסה, סיימה קורס טייס, וכשרותי החלימה, היא החליטה ללכת בעקבות הבת ולהיות טייסת בעצמה. בוקר טוב לך, רותי. בוקר אור. כמה טיסות כבר צברת מאז? די הרבה, די הרבה. לאן את נוהגת לטוס? לכל מקום שיש מנחת או שדה תעופה בארץ היפה שלנו. לא מפחיד להטיס מטוס. ממש לא. ועוד לקחת חברים, כך שמעתי. ממש לא, נראה לי יותר בטוח מהכביש. כן, איזה יכולות צריכה להיות טייסת טובה? צריכים יכולת קשב, חלוקת קשב, ריכוז, תגובה בזמן אמת, ראש פתוח, עיניים בולשות. וזה משהו מהילדות שחלמת להיות טייסת? ממש לא, ממש לא. התקנאת בביתך. התקנאתי, או יותר נכון, רציתי להתחלק בחוויה איתה ולחוש מה היא חשה. היא הופתעה, אגב, שסיפרת לה ביום מן הימים? מאוד. זה היה סוד. אני הסתרתי את זה ממנה במשך שנה, ואחרי הסולו הראשון שלי, לא יכולתי להתאפק יותר. מה זאת אומרת? שנה שלמה את פוגשת אותה ולא אומרת מילה? נכון, נכון, ומלווה אותה בכל התהליך שלה, ומבינה על מה היא מדברת. כן, אם אני זוכרת נכון מהתחקיר שערכו איתך, אז סיפרת שכשהיית יושבת איתה ללמוד את החומר שלה, אז נפל האסימון ואמרת, רגע, אולי גם אני, כבר אני יודעת את כל החומר, אז למה לא לעשות עם זה משהו? נכון, אני עזרתי לה, כי היא דיסלקטית, ועברנו על החומר העיוני, שהוא רב מאוד, כיף עצום. ואפשר להגיד שלמדתי להתניע, להסיע ולנחות במטוס תובלה צבאי. וזה כל כך מצא חן בעיניי שהחלטתי לעשות את זה בעצמי. וגם היא עצמה, את לוקחת אותה לטיסות? לקחתי אותה פעם אחת, היא מאוד עסוקה, אבל היא אישרה שאני טייסת מן המניין. יפה מאוד, נו, זה בהחלט דרגה מן המניין גם. זה היה הרגע הכי מאושר בזמן האחרון. יש קשר, לדעתך, בין המחלה של הקידמה, בין מחלת הסרטן לבין זה שהחלטת להיות טייסת? נראה לי שבעקיפין כן, כי אני חושבת שאולי, אילולא הייתי חולה, לא הייתי מגיעה לאומץ לבצע את החלום, או להוליך מן החלום אל הפועל. המחלה נתנה לי תובנות חדשות על החיים, ואחת מהן הייתה שאני צריכה להגשים את החלומות שלי כאן ועכשיו. החלטת את זה תוך כדי התהליך או רק אחרי שנפרט? לא, הרבה אחרי. כמה שנים אחרי. כמה שנים אחרי? אבל זה תהליך, זה לא קרה ביום. ותקופת המחלה עצמה מן הסתם הייתה מאוד קשה? כן, תהליך קשה, כואב, נפשית וגופנית, אבל איך גילית את זה? אני גיליתי בעצמי, הייתי נוהגת מדי חודש בחודשו לעשות בדיקה עצמית. הייתה לך מודעות? כן, מאוד גבוהה. וגיליתי, והחושים אמרו לי שזה לא טוב. ואחרי 5 ימים כבר הייתי בניתוחים, ואחרי חודשיים בכימותרפיה וכל התהליך. ועברתי, לא קל, אבל האמנתי שבסופו של דבר אני אצא מזה. והאמונה נתנה לי כוח, ומותר לי לספר אנקדוטה קטנה. בוודאי. הייתי נוהגת ללכת בחוף הים, בקיסריה, מוקדם בבוקר, כי אסור היה לי להיחשף לשמש, ויום אחד צעדתי לי ככה, בנחת. וראיתי את דודו דותן, זיכרונו לברכה, ככה צועד במרץ. ופניתי אליו ואמרתי לו, שלום דודו, בוקר טוב, מה שלומך? ואתם לא הכרתם קודם. ודאי שלא. הוא הסתכל עליי ככה ואמר, שלום, נהדר, ומה שלומך את? אמרתי לו, יכול להיות יותר טוב. ואז הוא אומר, הסתכל עליי ככה ארוכות, והוא אומר לי, מותר לי לשאול אותך משהו אישי? אמרתי לו, ודאי. הוא אומר לי, תגידי, את עושה כימו? הייתי עמומה. אני אומרת לו, כן, איך אתה יודע? אז הוא אומר, יש לך פרצוף כימו. פנים נפוחות מסטרואידים, עיניים עצובות וחלולות ריקות משמחה. ואז התיישב, הוא אמר, בואי נשב על סלע בצד, והוא סיפר לי ודיבר, הייתה לו נגיעה על המחלה הזאת, והוא דיבר אליי ואני אמרתי, זה פשוט נפלא שבן אדם זר יכול כל כך להזדהות, ומלב אל לב ובגובה העיניים. את יכולה להגיד שזה חיזק אותך באמת? אני חושבת, כן. כששמעתי שהוא נפטר בפתאומיות כזאת, בגיל כל כך צעיר, כאב לי הלב ובכיתי. עד היום אני עצובה, וזה היה פשוט נפלא. חיזוק אמיתי. אבל תודה לאל, זה מאחורינו, המחלה מאחוריה. כן, זה מאחורינו, למרות שיש עננה כזו ששטה לה מעל הראש כל הזמן, וכל איזה שינוי גופני או כאב מעורר, אבל ממשיכים בחיים ומתמקדים בטוב. ואת עושה טוב גם לאחרים היום כשאת מתנדבת. כן, אני מתנדבת באגודה למלחמה בסרטן
אגף שנקרא יד להחלמה, שמתייחס לנשים שהן חולות בסרטן שד. חברת התרופות ראש יזמה מיזם נהדר לטובת החולים, לא רק סרטן, אבל אנחנו התחברנו אליהן ואל קבוצת נשות כדורסלניות רמת השרון, והם יוזמים סדנאות וכנסים וימי עיון, ימי כיף למתנדבות, למחלימות ולנו, ובמסגרת האגודה אני מתנדבת. טוב, מה תאמרי לסיום לכל אותם גברים בדרך כלל שאומרים שנשים לא צריכות להטיס מטוסים? נשים יכולות לעשות הכל. יש מפקדות אסטרונאוטיות על חלליות, אז בטח יש טייסות של ססנה 172. הכל אפשרי. עם הכנפי טייס שלך. לא בדיוק, אבל הם בלב שלי. הם בלב שלך. תודה רבה לך, רותי, תרגישי טוב. תודה רבה. ותמשיכי להגשים חלומות. תודה רבה. תודה, תודה. עכשיו אנחנו עוברים